דיברנו הרבה על תאונות דרכים, דיברנו הרבה על תאונות עבודה, ובואו נדבר על הקשר בין השניים, כי הוא קשר מאוד מאוד חזק. מה חשוב לעשות אחרי תאונת עבודה? במילה אחת, להתלונן. להתלונן בפני הצוות שמגיע לפנות אותנו מאותה תאונת דרכים שהיא גם תאונת עבודה. להתלונן ברגע שהגענו לבית החולים, שמדובר בתאונת עבודה, שנפלתי בעבודה, שהחלקתי בעבודה, שנפגעתי בדרך לעבודה וכדומה. לשים לב שהמסמכים הרפואיים מבית החולים בשחרור כתוב, לטענתו נפגע בדרך לעבודה, לטענתו נפל בעבודה. ומדוע? כי שפקיד התביעות יקבל את התביעה שלכם. הוא דבר ראשון יבדוק מתי בפעם הראשונה התלוננתם שמדובר בתאונת עבודה, ואם לא יראה שכתוב שמדובר בתאונת עבודה או שלא יהיו לו מילים שקשורות, יהיה לכם יותר קשה להכיר באירוע כתאונת עבודה.